ואז בכיתה זין שולחים אותי לישיבה. שולחים אותי כי שלחו את כולנו לישיבה. ב? במעלות. והחוויה המינית הראשונה שלי הייתה עם מישהו מהכיתה. שבמשך שנה, זה היה בבית כנסת, שהוא נוגע בי ואני מרגיש, אני אומר לו תיזהר, והוא ממשיך עם זה, ואנחנו מוצאים את עצמנו... רק שניכם בבית כנסת? לא, לא. בישיבה, הרב מדבר והוא נוגע בי. זה היה בכיתה מליחי תותת. וזה הכל במעלות בבית כנסת? בבית הכנסת, אבל מה שקרה אחר כך זה היה בחדר, בקרוון, בישיבה, חדר מבודד שהיינו הולכים אליו באופן קבוע. הבנתי שזה לא בסדר, אני לא יכול להסביר את זה, זה היה משהו אצלי, שאני צריך להסתיר אותו מעכשיו ועד סוף החיים שלי. זהו, נגמר. מבחינתי זה לא היה, וגם מבחינתו. הוא שנה אחרי זה עזב את בית הספר, מבחינתי זה היה, זהו, לא היה. שלום. כן, תודה. אני רוצה שתספר לי על חצור הגלילית. חצור הגלילית. שנות ה-80. אני זוכר שאני מתחיל להרגיש שכאילו עושה לי את זה משהו בבנים ולא בבנות. וכמובן שאני לא יודע איך להתמודד עם זה. לא יודע מה זה. אין לך מושג. אני לא יודע. אין שום דימוי בשום מקום. שום דבר. שום דבר. מה היה בשכונה? תאר לי את השכונה. אני זוכר יותר את כל הילדות שלי עד כיתה. ואב, ספרייה, ספרייה, ספרייה. אמא שלי, משפט שכבר אמרתי פעם, הייתה אומרת כל הזמן, ללמוד, ללמוד. הייתה אומרת, לא תלמד, יש פרי גליל. זה היה עונש. לא תלמד, יש פרי גליל, שם תגמור. אבל אתה יודע מה? עכשיו שאתה שואל אותי, אז עכשיו אני נזכה. היה ספר, זיונים זה לא הכל. של... דן בן אמוץ. דן בן אמוץ. אני הלכתי לספרייה העירונית, שצמרמורת שאני מדבר על זה עכשיו, ואני פותח, ואף אחד לא מסתכל, ואני מסתכל רק על מה שרלוונטי לי. אבל אני לא יודע, ואני לא מספר. כשהשתחררתי מהצבא, התחיל טקס היציאה מהארון שנמשך. הרבה שנים. כן. אתה יודע, זה היה עם ההורים, עם המשפחה. אבל חברים שלי מהצבא היו מהראשונים שסיפרתי להם. דווקא... רגע, ועכשיו המשפחה, אמא שלך, אמא שלי היא לא מרוקאית הקלאסית, או אמא היהודיה הקלאסית. תביא לי אישה, תביא נכד, זה לא אמא שלי. היא אף פעם לא הייתה כזאת. אבל כשהייתי באה עם ידידה הבית, אמרתי לי, חברה, אני אומר לה, לא. חברה, לא. ואז אם אחת אמרתי לה, אין לי חברה. ואז היא לא הבינה למה התעצמנתי עליה, מה היא אמרה כבר? אמרתי לה, אמא, אני הומו. המשפט שעד היום בהופעה שלי, הקהל צוחק, זה אמיתי. שהיא אומרת לי, מה לעדה שלנו ולדברים האלה? תקשיב, אמיתי. אמיתי, זה המשפט שהיא אמרה לי. ואז היא אומרת לי, יאללה, אני משתיר את שלך. אני אומר, כן, אמא. התגובה שלה הייתה קשה מאוד. אני לא רוצה לחזור על המילים שהיא אמרה לי, הדברים שהיא אמרה לי, שהיא לא קיבלה את זה. לא רוצה לחזור, אני מכבד את אמא שלי. אבל היה לי קשה, ולקחתי את הדברים, זה היה מוצא שמעת. טסתי לתל אביב, ולא הגעתי הביתה איזה חודש ומשהו. לא דיברתי עם ההורים. אמרתי, עד שאמא שלי לא מתנצלת, היא אומרת לי, לבוא, אני לא מגיע. ההורים שלי לא רצו שאני אדבר על זה בחוץ. לא רצו. הם אמרו את זה? כן. אמרתי לך, אני חזרתי מהארון, אמא שלי לא רצתה לדבר על זה. זאת אומרת, הם פחדו בשכונה שידעו? כן. הם פחדו בתקשורת שידעו? דרך התקשורת שבשכונה ידעו. יש סצנה כזאת שבה אמא שלך אומרת לך, אבל אל תספר לאף אחד. בוודאי, כן. אפשר לתאר אותה? זה לא מילים שהם אמרו, אבל זה יותר, הם התביישו בזה. הם התביישו, ואני, לא היה לי מספיק את הרצון להיכנס ב... אמרתי, טוב, אם זה קשה, למה אני לא נכנס בזה? לא, אפילו כשהבאתי חבר הביתה, אמא שלי אמרה לי, הוא לא ישן איתך. ולמה בעצם לקח לך כל כך הרבה שנים לצאת ממש מהארון? אמרתי לך, א', משפחה. זה לא... תשמע, היו לך מלא מלא שנים שכבר היית יוצא למועדונים, אבל אי אפשר היה לכתוב, אי אפשר זה. היו את השנים האלה שהיה לנו לא נעים. כן, אבל... לפגוש אחד את השני במקומות, כי אתה היית בארון, ולא ברור גם למה, כי כאילו לא היית בארון. כולם ידעו, זה לא היה סוד, אבל לא הסכמת שיגידו את זה בתקשורת. לא, לא, אני לא... בוא נאמר, אני זוכר שהייתי מגיע לרעיונות, לא לשאול ככה, לא לדבר על זה, לא שואלים על זה, ככה, זה היה מין תנאים כאלה. אני לא יודע, שוב, זה הפחד הזה, מה יקרה לקריירה. מה יקרה לקריירה? לא יודע. אני זוכר שפעם ניסית להסביר לי, אמרתי לי, אתה לא מבין את הקהל שלי, הקהל שלי לא יקבל את זה. ככה אמר לך? כן. וואו, זה מדהים. זה טעיתי. כמה טעיתי? כמה טעית? לפני כמה חודשים, אני מופיע במקום שנקרא ברלי לעבוד חביבה. יום למחרת, טלפון מצלצל. אני עונה, אומרת לי, שלום.
מוטי שלום, אומרת לי, רציתי להגיד לך, אתמול הייתי בהופעה שלך. כי אולי לטלפון סבבה, אמרתי לה, כן. תקשיב, גם אנחנו מרוקאים וצחקנו וזה, אמרתי, תודה רבה, וזה... בא לסיים את השיחה, אמרת לי, ואני חייבת להגיד לך משהו. הבן שלי יצא מהארון לפני שבועיים, ומתחילה לבכות, אתה לא מבין, ואני ובעלי, לא ידענו איך לקבל את זה, והוא סיפר לנו את זה, ואני אומרת לך משהו. ואז אתמול באתי להופעה שלך, ואני בכיתי ואמרתי, אני לא רוצה לעשות מה שאימא שלך אמרה לך את המשפט הזה. אמרתי לה, בעלי, לא, אנחנו לא נעשה את זה. אמרתי לי, בלילה חלמתי שהוא מגיע עם הבן זוג שלו אלינו הביתה. ואמרתי, אני משיגה את הטלפון שלך ואני אומרת לך, תודה לך על מה שעשית. תקשיב, אני הייתי בצמרמורת. בצמרמורת. זה אותו הקהל שאתה אומר, שעליו אמרתי, איך הוא יקבל? אז הנה, זה הקהל, איך הוא מקבל אותי. אני יצאתי מכל כך הרבה ארונות, אני לא חושב שיכולתי להיות מי שאני היום ללא יציאה. אחרי שיצאתי מהארון המגדרי, יכולתי לצאת סופית מהארון הפוליטי. להצביע לליכוד. עזוב, זה לא משנה, כאילו, להגיד שאני ימני. הליכוד זה לא ה... כן. להגיד שאני ימני. אז חבל שלא נשארת בארון. אחלה סיום. עכשיו יש לך מטרה. פעם זה היה להוציא אנשים מהארון, עכשיו זה להמיר אותם להיות שמאלנים. זו המטרה שלך.